אז תאמרו, שרי ממשלת ישראל, חברי הקואליציה, אם אתם יודעים לקדם דברים במהירות, אז תסבירו לנו למה שבעה חודשים לא הקמתם את מנהלת תקומה ליישובי הצפון. האם זה קשור בזה שראש הממשלה לא מבין, כפי שכבר שמענו, למה האחד בספטמבר זה תאריך חשוב, שלא ידחקו בו. אפשר עוד כמה חודשים שפליטים יחיו בארצם וילדים יעברו באמצע שנת לימודים עוד טראומה של מעבר בית ספר. הארכת החל"ת לעובדים בעסקי התיירות הקורסים בצפון, החל"ת הסתיים ב-1 באפריל. לא היה לכם דחוף להאריך אותו? את זה לא יכולתם לקדם ביום אחד של חקיקה? אתה יודע, אדוני היושב ראש, שבחינוך הממלכתי, לא אצלכם, בחינוך הממלכתי יש עיצומי מורים של ארגון המורים העל יסודי, עוד שנה הולכת להסתיים, ועוד מחזור של תלמידי תיכון הולך לסיים שנת לימודים איומה בגלל העיצומים. שר האוצר, שר החינוך ובטח ראש הממשלה, הם לא באירוע, כי זה לא דחוף, נכון? ותאמרו לי, חבריי לקואליציה, שמתם לב שאתמול נסגר סופית מפעל פרי גליל בחצור הגלילית? אבל זה לא דחוף, נכון? אז פה אי אפשר להעביר חקיקה, תקנה או תקציב תוך 24 שעות. מירי רגב מפיקה טקס תעמולה וראווה. תוך שבוע לשכת ראש הממשלה דאגה להתערב, לסגור את המחלוקת הטיפשית והמטומטמת בין יושב ראש הכנסת לשרת התחבורה. אבל שרת התחבורה, תאמרי לי, כמה זמן צריך בשביל לסגור חור בגשר של הרכבת מירושלים לבאר שבע? כמה זמן זה ייקח? שנה, שנתיים, שלוש? כי זה לא דחוף. על מינוי השופטים כבר אין מה לדבר, על גרירת הרגליים. שום דבר אמיתי, שום דבר חשוב, לא דחוף לכם.